חפצים לעשות רצונך. היום אנחנו בראש חודש אדר. זה יום שבו אנחנו צריכים להרבות בשמחה. אז תהיו שמחים. תהיו שמחים. שמחים הרב. שמחים הרב. על מה להיות שמחים? יש הרבה דברים. יש רב אחד, קורא לו רבי יונתן אייבשיץ. היה חכם גדול, פיקח עצום. חכם, חכם, חכם. אמר, אתה רוצה להיות בשמחה? תן לך עצה. אומר, תתבונן קצת על מה שקורה לך, וממבלה תהיה לך שמחה. על מה הוא מדבר? הוא מדבר על זה שאדם, אם לומד קצת להבין את הטובה שהקדוש ברוך הוא עשה לו, אז הוא אומר, וואו, אם הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותי וכל כך עושה לי טוב, אז זה סיבה לשמוח, כי השם אוהב אותי. מה הוא מתכוון? אתם יודעים, לפני שנתיים התחילה קורונה, נכון? שנתיים קצת. מה? שנתיים בערך התחילה קורונה. יש כמה חברות שיצרו תרופות. נגיד, אחד קוראים לחברת פייזר. כמה כסף הרוויחה התרופה שלה? מלא. כמה? מיליארדים. כמה מיליארדים? 26 הוויה. 26 הוויה. הרבה יותר. נגיד, 26 הוויה, מה היא עשתה? היא לא עשתה תרופה באמת. היא עשתה חיסון. מה זה חיסון? חיסון הוא אפילו לא מונע. מי שמחסל את הנגיפים של הקורונה, נניח אדם נדבק. אני נדבקתי בקורונה השבוע שעבר. אז מה קרה? הנגיף אחד השתלט על התא, יש לי בגוף 50 מיליון תאים, מיליארד, 50 מיליארד תאים. הוא משתלט על איזה תא, והופך אותו להיות עבד שלו. שהוא במקום התא הזה, במקום שהוא יהיה תא של עין, תא של אף, תא של לב, תא של זה, הוא מייצר עוד נגיפים. במקום נגיף אחד, יש עכשיו מיליון נגיפים. המיליון האלה משתלטים עוד מיליון תאים אחרים, והם מייצרים מיליארד נגיפים. זה ככה, ככה זה עובד. איך משתלטים עליהם? אז החיסון לא ידע להשתלט עליהם. מה החיסון עושה? הוא מלמד את הגוף להשתלט. האמת היא, החיסון לא, גם את זה לא עושה. הקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו בית חרושת לתרופות. אם אדם נדבק, כמו שאני נדבקתי, אז יש בתוך הגוף בית חרושת כזה, שהוא אומר, הנגיף הזה, אומיקרון, אף פעם לא ראיתי אותו, אבל בוא נלמד אותו. לומד אותו, אומר, את זה אפשר לשלוח את הרפואה הזאת ומחסל אותו. ואז הגוף מייצר בתוך שבוע מיליארדים של תרופות קטנות, הן מחסות הנגיף והאדם נהיה בריא. ככה זה קורה. היה לך פעם שפעת? יהיה לכם פעם שפעת? שפעת זה גם נגיף. איך התרפאת מהשפעת? יש כאלה לא עלינו מתים מהשפעת. אם אתה התרפאת, איך התרפאת? לא טיפול נמרץ, לא בית חולים הדסה, לא בית חולים שער הצדק. הקדוש ברוך הוא בתוכך, בתוכך, יצר בית חרושת שייצר תאי דם לבנים שהם רודפים אחרי הנגיפים, בולעים אותם והורגים אותם. מה אתם אומרים, אלוקים חכם? לא שומע. חכם? מה? ועוד איך, אבל יותר משהו חכם. תבין כמה אלוקים אוהב אותך. כמה הוא דואג לך. כמה הוא רוצה שתהיה בריא. אז איך נגיד תודה לקדוש ברוך הוא? אני מציע להקריב קורבן תודה. בא לכם? הכי טוב, נכון? עשה לי כל כך טובה, אם לא, אם הבית חרושת שהוא ברא בתוכי לא היה עובד, הייתי עכשיו בטיפול נמרץ.
במקום להיות בטיפול נמרץ, אני יושב פה איתכם, מבסוט, נהנה, טוב, נדבר איתכם. למה? כי אלוקים ברא בתוכי בית חרושת לתרופות. הבית חרושת הזה, כמה שילמתי לו? כלום. כלום. כמה זמן לקח למודרנה, לפייזר, להמציא את החיסון שלה? לקח לה כמה, הרבה, השקיע בזה מיליארדים. והגוף לא עושה חיסון, עושה תרופה. מה החיסון עושה? החיסון אומר לגוף, אני אלמד אותך איך לעשות את זה יותר מהר. זהו, זה מה שהוא עושה. הוא רק עושה את זה יותר מהר. אבל באמת לא יודע, הם לא יודעים אפילו לייצר תרופה כזו. אין חברה שיודעת לייצר תרופה שתחסל את הנגיף. היא רק עוזרת לגוף, במקום לקחת לו שבוע עד שהוא ילמד, ייקח לו יום עד שהוא ילמד. זה מה שהם עושים. עוזרים לגוף שיעשה את זה יותר מהר. תגידו לי, אלוקים לא חכם? אין סוף. מה רבו מעשיך השם כולם בחוכמה עשית? אומר רבי יונתן לייב בשוויץ, אם אדם חושב על זה, הוא מסיר דאגה מליבו. אומר, יש מי שמנהל את העולם. יותר חכם מחברת פייזר, יותר חכם מחברת מודרנה. איך קוראים לחברה השלישית? יש איזו חברה נוספת, שכחתי את שמה. אני לא חושב. אבל הפלא הגדול, בחודשים האחרונים, היה כמה זנים של... נכון? איך קראו? אחד היה לו דלתא? אומיקרון. אומיקרון, ואיזה עוד? אלפא. קוביד. כל מיני... כל פעם, בית החרושת הפלאי שאלוקים ברא בתוכנו, ידע לייצר את התרופה המדויקת לשם. האמת היא, זו לא התרופה היחידה. תחשבו רגע, אילו חס ושלום יש לאדם שבר, נכון? איך מרפאים שבר? גבס. גבס מרפא שבר? לא. הגבס מרפא את השבר? שמים את זה בחזרה ליד, והגוף כבר עושה. מי זה כבר עושה? מי זה... מי תופר את זה? מי תופר את זה? זה שהמציא את הבית חרושת, הוא זה שמחבר את שתי העצמות. אנחנו רק מה עושים? רק שומרים שלא יחטוף מכה. לא? לא פלא? אדם, מה? פלאות. אני לא מבין, איך אתם לא רוקדים עכשיו מרוב התלהבות? איך אתם לא משתחווים לקדוש ברוך הוא מרוב שמחה? אדם יש לו פצע. פצע. נדקר עם מחט. בסדר? נגיד, מתחיל לטפטף לו דם. אדם הזה יכול לטפטף עד שהוא ימות. למה הוא לא מטפטף עד שאדם מת? כי יש איזה פלא גדול שהוא אומר, אם אתה יש לך טפטוף, אני אשלח לפה מיד כל מיני חומרים שהם יסתימו פה את הזה, שאדם לא יטפטף ויתייבש. אם יש לך, נזילה מצינור מים, המים בעצמם עוצרים את הסתימה, זה יכול לטפטף שנתיים, נכון? פה לא מטפטף שנתיים. למה? למה? בית חרושת אתה עובד. אבל גם כן, זה מה, נשאר ככה החור הזה? לא. הקדוש ברוך הוא שם בתוכנו, הבית חרושת הזה, הפלאי שאלוקים ברא בתוכנו, מיד שולח לפה את השליחים שלו, את הרופאים הנאמנים שלו, והם בונים פה תאים, עוד תאים, עוד תאים, עוד תאים, עוד תאים, עוד תאים, סוגרים. ואם היה פה איזה וריד שנפתח, הם תופרים אותו מחדש. ואם היה פה איזה שריר שנקרע, הם מחברים אותו מחדש. אם היה פה עצם שנשבר, הם מחברים אותו מחדש. והם עושים את הכל כל כך טוב. לא בא לכם עכשיו להגיד תודה להשם? לא אומר לכם להגיד תודה. איזה תודה. איזה אהבה.
איזה ביטחון. אם אלוקים כל כך אוהב אותנו, הוא בטח דואג לנו להרבה דברים, אחים שאנחנו אפילו לא יודעים. לא יודעים. לא יודעים. אתם יודעים, לפני כמה מאות שנים היה אחד מצא שיש באוויר חמצן. והבין שבלי החמצן אדם לא יכול לחיות. אבל עד שהוא מצא, עד שהוא גילה את החמצן, עברו איזה יותר מ-5,000 שנה שאנשים לא ידעו שיש דבר כזה בעולם. והיו נושמים חמצן. לא יודעים שיש באוויר חמצן, ולא יודעים שזה מדויק. כמות החמצן באוויר 20.9. אם היה נניח 25, היינו מתים, חלילה. היה 15, היינו נחנקים. אפילו היה 16. אפילו 17. בדיוק. הכמות המדויקת. יש באוויר פחמן דו-חמצני, קצת. אם היה טיפה יותר, העולם היה הופך להיות כבשן אש. עד שגילינו את זה, לקחנו את זה כמה אלפי שנים. לפני שגלינו את זה, זה לא היה מתנה גדולה מהקדוש ברוך הוא. פלא גדול שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. אם אדם היה יודע כמה טובות השם משפיע עליו, הוא לא היה משתחווה. הוא היה משתטח על הרצפה. אחר כך היה קם והיה... מה היה עושה? מפזז. מפזז. ואחרי זה מה הוא היה עשה? מה היה עושה? מה היה עושה אחר כך? מקרין לאחרים. מקרין לאחרים. מה עוד היה עושה? מקריב קורבן. מה עוד היה עושה? אה? רוקד. ואתה מה אומר? נשאר שמח ומשמח אחרים. ואתה מה אומר? אה? צועק תודה. ואתה מה אומר? גם שמח. ואתה מה אומר? שמח. ואתה מה אומר? שתמיד יהיה בהבנה הזאת. תמיד נזכור כמה. אם אתה חושב על זה, אתה קם בבוקר עם חיוך. יושן עם חיוך. בבוקר אתה קם, אומר לך, תגיד לי, למה כל הלילה צחקת בחלום? מה? נברך אתכם, שיתקיים בכם, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה ולא מפסיקים. כל הזמן. ברור, אמן ואמן.